היי חבר'ה, מה קורה? כרגע סיימתי את הפגישה הזאת המטורפת עם כל הלידרים מכל העולם, כאילו לא כל העולם, רק אירופה. בקיצור, היה מדהים והיה מטורף ופשוט וואו, איזו זכות להיות שם עם מלא. ואפילו הצעתי כמה רעיונות משלי ועשיתי מינגלינג עם כל מיני אנשים, וכמובן לקחתי אימיילים והכל, וקיצר, אומייגאד, מה התכנונים שלהם? מטורפים, אוקיי? והולך להיות מטורף, קיצר. מי שיהיה לו את הסבלנות ואת היצירתיות לבנות את החברה הזאת, הולך להיות כאילו, הוא לא יהיה לו ברירה, הוא פשוט יהיה מיליונר מחוסר ברירה, כי זה פשוט מה שיקרה. אז וואו. אין מילים, מטורף. אחלה יום מברצלונה.